בסוף אוקטובר של 1974 נמצאה בחולות קיסריה גופת חיילת יפהפייה בת 19. גופתה של רחל הלר הושלכה בצד הכביש והושחתה ללא היכר. 3 צוותי חקירה מיוחדים הוקמו במשטרה בזה אחר זה. אף אחד מהם לא הצליח לפתור את תעלומת הרצח. חודשים ארוכים לאחר מציאת הגופה נפל לחשד על עמוס ברנס, מדריך נוער צעיר בן 30 מעכו, שיום לפני הרצח פגש בהלר במרכז קהילתי בחיפה. לאחר 4 ימי חקירה הוא נשבר, הודה ברצח, ונידון למאסר עולם. מרקוס לא נתן לישון לעמוס ברנס במשך 4 ימים ו4 לילות. וזה מוטט אותו לגמרי, ואז הוא היה מוכן להגיד שהוא רצח את האבא שלו. אתה פה כתבת איזושהי הצהרה. אתה מוכן לקרוא את ההצהרה ולחתום עליה בבקשה? אתה לא רק חתמת על ההודעה, אתה כתבת חלק גדול ממנה בכתב ידך. אני המצאתי את רצונם. לא מתוך תענוג, אלא מתוך אונס. הדוח הפתולוגי אומר דבר שאי אפשר להתכחש לו, שיש לה חור בגב. בהודעה של עמוס אין זכר לדבר כזה. זה גם לא מסתדר עם שום דבר שעמוס אומר. תסתכל על המיקרופון, הם מדברים, הוא מחזיק את המיקרופון מאחורה. תסתכל. כל השיחה הזאת אנחנו לא יודעים מה היה. נעבוד כבר קולט אותו ובכוונה מצלם אותו. תראה, רואים בפריים את המיקרופון. הם מדברים, אנחנו לא שומעים מה הם מדברים. אני לא יודע איך הגעתי לדירה. כן. צריכים להגיע לדירה. אולי תנסה להיזכר עוד? לא. אין לי שום לחשוב. זהו, לא בכלל הפוך. הבניין פה בכלל והוא הולך לשם. מה זה פה המקום הזה? פה התעלסנו. פה התעלסתם. ומה קרה אחר כך? וקרה מה שקרה. קרה מה שקרה. מדהים. פה אמור להיות השחזור האמיתי של מה קרה, איך קרה, וכל מה שאנחנו שומעים זה קרה מה שקרה, ונגמר. פה מקום שזרקתי את החיילת. איפה תוכל להגיד לי? פה מרחק של איזה 50 מטר. שים לב, זה דבר מדהים, הוא מצביע 50 מטר בניצב לכביש, לתוך החולות. בניצב לכביש כשהאלבז יודע שהגופה נמצאה מטר מהכביש, ממש על שפת הכביש היא נמצאה.